שלום לכם. אני הולך ללמד אתכם איך להכין קופסת אוריגמי, אבל באופן מאוד יפה. תראו, היום לפארק, הוא נסגר כי ירד גשם. אז הילדים לבשו מהגפיים, כובע, מכנסיים ומעיל. הילדים אכלו במסעדת דגים ודגים. הם אכלו על שולחן עם מפה צבעונית. וזה היה הסמל של המסעדה. המסעדה הייתה ליד ים, אז הם ראו שתי שודדים. שודד אחד קפץ, טבע ומת. שודד שני קפץ, טבע ומת. ההצגה הייתה יפה? כן. כן. תביאו שקל. דרך מאוד יצירתית להכין קופסה בדרך יצירתית. אם אתם רוצים ללמוד את זה באופן איטי ומסודר, תכתבו לנו. אנחנו מבטיחים לענות לכם.